ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב גם לך, בועז גולן. ערב טוב, אראל סגל. מפצל בניינים. בונים בניינים, מפצלים דירות. בונים בניינים, בונים, חופרים ליסודות, הכל טוב. כן, חופרים. כן, אתה יודע מה? מה מטריד אותך? אני אגיד לך מה מטריד אותי, כי זה מתחבר הכל לזה. אני כל הזמן מדבר על אקווריום. בזמן האחרון שאני עובר ליד חנויות דגים, אני בכלל לא אוהב דגים באקווריום. כן. אבל מה שאני עוד לא יותר, מאוד לא אוהב, זה מה שקורה איתכם שם, הדגים. גם בליכוד וגם בימינה, זה לא איזה מפלגה אחת, זה כאילו בימין דגים. אתם לא מדברים. אנחנו עושים כאן את העבודה, מביאים לכם להנחתה, כלום, דגים, מקסימום איזה ציוץ. דיברנו כאן אתמול על הנשיאה חיות. ראיתי איזה ציוץ של מאי גולן, חברת הכנסת. חוץ מזה, דגים, חוששים. מה אתם חוששים? אתם בתוך הקברים, לא נותנים לכם הקהל הראש לפני ששמים בצלחת. מה אתם חוששים? קלטות מנדלבליט. דיברנו קלטות מנדלבליט. מה שמענו עד היום על הקלטות? חשפנו כאן אמירות קשות, דיברנו על דברים מטורפים, לא רק אנחנו, כנרת בראשי חשפה את ליאת בן ארי, ואני על מושב חירות, מה לא עשינו? ומה אתם עושים? דגים, שותקים, שותקים, שותקים. מה אתם עושים דקות? אלה הצבעה, בובות, מרימים ידיים, מורידים ידיים, מרימים ידיים, מורידים ידיים, מדברים על הבחירות. למה? כי עם ישראל הפרייר ימשיך להצביע לכם בתקווה ש... בתקווה שתעשו משהו, אבל אתם דגים. אתם לא עושים כלום, שום כלום. מדברים על ועדות חקירה, לא עושים ועדות חקירה. מדברים להדיח את מנדלבליט, לא עושים שום דבר. בציוצים, אתם אלופי העולם. במעשים, אראל, כלום. יכול להיות שהם ימצאו את אמרתו המפורסמת של דוביץ' שווייצר. אתה זוכר את המאמן דוביץ' שווייצר? איזה מאמן. הוא תמיד היה שואל, למה הדג על הצלחת? הוא היה אומר, כי הוא פתח את הפה. אז הם אולי מפחדים להיות על הצלחת. אבל אני רוצה לספר לכם משהו אחר. אנחנו ביקשנו לראיין היום בהקשר של בג"ץ, בהקשר לעבירות לכאורה, אם נעשו בביתה של חיות, את יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, מר עורך דין אליעד שרגא. וביקשנו ופנינו אליו, תראו את התגובה שלו, בואו תשימו לב. הנה, תשימו לב, היי אליעד, מה קורה? הלל ביטון, הלל ביטון, רוזן, ערוץ 20. תותי, תרצה להתראיין הערב אצלנו על הדיון שהיה היום בבג"ץ, הסיפור המרכזי? דבר עם איציק אלרוב, הדובר. עקרונית חיובי, אתאם איתו אם אתה מעוניין. אני בעיקרון לא מתראיין אצל שמאלנים קיצוניים, רק בתחנות שמשדרות ימין אמיתי. כשתהיו כאלה, תפנה אליי. עד אז יש לנו דובר. אם כן, אני שואל את עצמי, כי אני באמת מתעניין. הבאנו את הסיפור של ליאת בן ארי, גם על הפיצול וגם על העמותה, עמותת המשתכנים. סיפור של חיות, הסיפור של מנדלבליט, ושתיקה מוחלטת מהתנועה לאיכות השלטון. כי התנועה לאיכות השלטון היא התנועה שמתעסקת רק באיכות השלטון, כנראה הסלקטיבי. הנה, בתוך הממלכה, בתוך שירות הציבורי הבכיר, פקידים בכירים עוברים לכאורה עבירות, ושתיקה מוחלטת של התנועה לאיכות השלטון. אז הוא אומר, סימני שאלה, אולי באמת אנחנו שמאלנים מדי. או שהוא למד מהדגים. בואו נתחיל. אם כן, הערב במהדורה המרכזית. יש לנו פרסום ראשון, אותה חקירה שחשפנו שקשורה גם בניסנקורן. יש התפתחויות, נהיה איתם. וגם רעיון נשוחח עם יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, נתהה איתו על הדרכו החדשה בעקבות הנאום המרשים. בהחלט, בהחלט, האמירות המעניינות שלו, וגם עלייה במספר המומתים, שים לב, במגזר החרדי. ערבי. ערבי. סליחה, ערבי. נכנסת ערבים. שבוע לבחירות בארצות הברית. וגם יש לנו יופי של הקלטות. מה אומרים ברשויות המקומיות על פרשת אסתר חיות. ואנחנו נעסוק כמובן בפרשת משפטים, השכנים שנעצרו, יהיה איתנו אחד האנשים שנעצרו בעקבות הערות ליועץ המשפטי לממשלה, מר אביחי מנדלבליט. גם מונגוליה תהיה פה, למה? יהיה פה מונגוליה, יהיה פה סיפור מעניין, אפסטיין, מונגוליה, טריה לארסן, ופוליטיקאי אחד בכיר מאוד שהשם שלו מתחיל באות ב'. בקיצור, פתיח ומתחילים. ושוב שלום, ערב טוב לכם צופות וצופים, ואנחנו מטבע הדברים מתחילים בקורונה, כי עדיין היא האירוע המרכזי, עדיין בישראל. נגיף קטן שמנהל לנו את החיים. את כל העולם. הברבור השחור, ויש איתנו ברבור לבן ויפה, הלל ביטון רוזן, שיספר לנו קצת מה קורה בתמונת מצב העכשווית. כן, אז קודם כל התחלואה עדיין כמובן נבלמת עד. מלבד מגזר מסוים, שזה כרגע המגזר הערבי, שם בכירי משרד הבריאות מזהים איזושהי עלייה בתחלואה,
ומכריזים החל מהיום על היישוב הדרוזי מג'ד אל שמס, היישוב הצפוני ביותר במדינת ישראל, כאזור מוגבל. זה משהו גם שיושב ראש המועצה בעצם עודד אותו. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שהיום ממש בקבינט הקורונה, שנמשך עד לרגעים אלה, האי הסכמות ממשיכות גם הערב. אם זה היה באמת התחלק לגוש כחול לבן וגוש הליכוד, שביניהם היה קרע ופילוג, היום יש ויכוחים מהותיים גם בין שר האוצר לבין שר הבריאות, שאנחנו יכולים גם לדווח ולהגיד שגם ראש הממשלה היום בעצם דגל בעמדה של לפתוח מספר עסקים, להחזיר את מה שנקרא המספרות והקוסמטיקאיות וכל הדברים הללו, ושר הבריאות מתנגד ואומר, אנחנו צריכים עדיין לחכות. למה? כי באמת זיהו שבימים האחרונים התחלואה עלתה במעט. ואנחנו יודעים היטב שכל עוד אנחנו לא נמצאים בסגר... גם צריך לומר, אני מניח שכולם בטראומה מהיציאה מהסגר הראשון, זה היה נדמה שגמרנו את הסיפור, ופתאום חטפנו את זה בהפוכה. אז אני מניח שמשרד הבריאות הולך על ה-safe side. בדיוק, וכרגע משרד הבריאות ללא ספק הוא המבוגר האחראי, ומתוכנית של 9 שבועות שאמרו נחזיר את המשק עד, כבר ירדנו ל5 שבועות, וכמו שזה נראה, אנחנו בסופו של דבר, תוך 3 שבועות מדברים עד אמצע נובמבר, גג תחילת דצמבר, מלבד תיכונים, כמעט חזרה מוחלטת לשגרה, וזה בדיוק החשש, כי זה בדיוק תחילת החורף, ולא עלינו אם ייפתח פה גל שלישי עם כל התחלואה הטבעית של השפעת בחורף. אם כי צריך להזכיר, אני אגיד את זה לעמדת משרד האוצר, שזה מתאים, שיש סינכרוניזציה שמקרי השפעת בעולם ירדו בצורה משמעותית, בגלל ש... כן, מצד אחד פחות, מצד שני אתה מוריד במקום אחר. כן, לא, כולם מאוד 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 זהירים. מה קרה במגזר הערבי? הרי בזמן הסגר ולפניו ראינו התגייסות, והם באמת קיבלו ציונים לשווח, סגרו מסגדים. כל הגל הראשון גם. כן, ועכשיו פתאום העלייה היא דווקא ביישובים ערבים? נכון, חד משמעית, אז באמת אנחנו מזהים איזושהי עלייה במגזר הערבי, שאי אפשר באמת לשים עליה איזושהי אצבע מסוימת להגיד, כי עונת החתונות במגזר הערבי נגמרה, אין איזשהו חג מסוים, אבל כנראה איזושהי מגמה יכול להיות התרופפות בשמירה על הנהלים, או שאתה יודע מה, צריך לקרוא לילד בשמו, בכל מגזר ומגזר, אני שונא להגיד המגזר הכללי, אבל גם חרדי, חילוני, מסורתי אצל כולם, יש את הכמה שפחות מקפידים, וברגע שיש איזשהו אירוע נקודתי אחד, הקורונה, אנחנו מכירים את המכפלות בתחלואה שלה, תוך זמן מאוד קצר, יש גל של הדבקה, וביישוב קטן כמו מג'ד אל-שמס, הוא כמה עשרות אלפי תושבים, מספיק אירוע 2-3 שמרו שם על ההנחיות, וכבר אנחנו... צריך להסביר למה חתונות במגזר הערבי הן כל כך בעיות, כי חתונה במגזר הערבי היא למעלה, יכולה להימשך בין 7 ל-10 ימים. בחתונה אתה בונה את הבית, אתה מקבל בעצם, אני אומר את זה שוב בהכללה, אבל זו הכללה נכונה, בחתונה במגזר הערבי, זה הכספים שיבנו את הבית של הזוג הצעיר, וכל אחד מחויב לצעיר, ולכן אם אתה הלכת ונתת, אתה מצפה שיתנו לך, ומאוד מאוד קשה לתפעל את האירוע הזה, אני מאוד מקווה שכולם כן, מיד... כן, צריך לומר שגם בקבינט, ממש מאשר בדקות האחרונות, כיתות א' ד' שיפתחו בקפסולות, אז מתחילים עם הגיל הצעיר קודם. אני אגב לא מתכוון לא לשלוח את הילדה שלי. אז זהו, השאלה, קח לי את השאלה. אני הנה, לא שולח. יש לי, הילדה הקטנה שלי בכיתה ג', אני לא מתכוון לשלוח אותה לבית ספר, בטח לא בשבוע הראשון. אני חושב שצריך לקבל, תודה, אני יכול להרשות לעצמי את זה, אבל אני חושב שפעם קודמת הכל התחיל משם, אבל אולי אני היסטרי מדי. אתה יודע, אומרים לנו הורים, ואני גם רואה את זה גם אצלי בבית, משום מה, זה נראה שילדים, התלמידים, לומדים בזום טוב יותר מאשר בכיתה. תראה, היית מחכה. אין הפרעות, אין לי אחד עם מי לדבר. היום אני רואה את הבן שלי עושה, בוחנים אותו בספורט. בזום? לסלון, בזום! בספורט! צריך לעשות... אבל איך, לא, לא הבנתי. איך אתה... המורה מסתכל. אנחנו שהיינו עושים את הבחינות, זה היינו... מסתכל מאחורי הגב. עכשיו, איך אתה עושה את זה בזום? בזום, המורה מסתכל עליו. הוא עושה לו מבחן של בדקה, כמה הוא עושה מקבילים, וככה רצים. אני רק רוצה להגיד באמת ככה... מילה רצינית. יש גם סיום תוך דקה, אתה יודע. כן, אני רק רוצה באמת להגיד ככה לסיום, שכל הגיבורי תרבות או גיבורי ציבור כאלה ואחרים, שמנסים לקחת את המלחמה של פתיחת המשק, הם עושים טעות מאוד מרה. כי בסופו של דבר, כמו שהראל אמר, מה שבסופו של דבר גרם להתפרצות, הגל השני שזוכר, זה בית ספר אחד בירושלים, שאני הבוגר שלו, הגימנסיה העברית, בית ספר חילוני לגמרי, שהתלמידים שם, שהיו 2-3 חולים,
הלכו לבתים שלהם, הדביקו את הסבים, את הסבתות, את ההורים, וזה פשוט גרם להתפרצות שלא עשו את הזמן. נדמה לי שהבוקר היה ליאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד פדיחה קטנה, הוא דיבר משהו על אלעד, שמישהו סיפר לו שהולכים ללמוד וכו', ואחר כך התברר שאלעד היא בכלל עיר ירוקה, והוא עוד התנצל עליה, נכון? אני צודק. כן, כן, זה משהו. רגע, הוא לא דיבר על מג'דל? לא, לא, הוא אמר ש... לא, זה לא עניין אותו. אבל יאמר לזכותו. מיד שהוא גילה שהוא טעה, חתך טעות, התנצל וסיים את הסיפור. לא הפעם הראשונה אצל לפיד. בסדר, אבל אתה יודע מה? אני בא ואומר... מודה ועוזב. יפה, מודה ועוזב. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה לכם. תחזור. ועכשיו אנחנו הולכים לסיפור אחר. זה סיפור... מונגוליה. מונגוליה, טריה לארסן. קודם כל, אתה זוכר את ג'פרי אפשטיין? איך אפשר לשקוע? מי לא? ג'פרי אפשטיין, הפדופילה, נודע לשמצה שהתאבד בתא המעצר, עבריין מורשע, התאבד בתא המעצר באוגוסט 2019. עיתון הכלכלה הנורווגי DN, עיתון רציני, חושף קשרים אישיים פיננסיים בין ג'פרי אפשטיין לטריה לארסן. ולמה זה מעניין אותו? מה עכשיו טריה לארסן? טריה לארסן, אתה זוכר אותו? הסכמי אוסלו, השליח המיוחד במזרח התיכון. כן, הוא הסתבך, הוא קיבל פרס ממרכז פרס לשלום, אחר כך התברר שממשלת נורווגיה העבירה תרומה למרכז פרס לשלום, אבל זה משהו אחר. מה שאני רוצה לספר היום, זה איך עבדה המכבסה, איך עבדה מכונת ההלבנה לג'פרי אפשטיין, עבריין מין נאלח, ששואה עולם, פוליטיקאים בכירים, דיפלומטים בכירים, סיפקו לו מה שנקרא מעטפת לגיטימציה. והסיפור הזה עובר ככה, עיתון DN חושף, שב-2013, ג'פרי אפשטיין מלווה לטריה לארסן 130 אלף דולר, הלוואה אישית. באותו זמן הוא גם תורם ל-IPI, שזה... International Peace Institute, זה ארגון שקשור לאום ועוסק בהשכנת שלום בעולם. באותו זמן, ג'פרי אפשטיין נותן להם תרומה של 375 אלף דולר, ונותן הלוואה גם לטריה לארסן. למה זה מעניין אותנו? כי באותה שנה, טריה לארסן מה-IPI אמור להקים צוות חשיבה שיסייע לראש ממשלת מונגוליה בניהול העניינים הבינלאומיים והצבאיים שלו וכו', והוא מקים צוות. הצוות הזה מתברר, חברים, למשל, לארי סאמרס. לארי סאמרס היה שר האוצר בתקופת ביל קלינטון, היום הוא יועץ בכיר לג'ו ביידן, הוא היה נשיא אוניברסיטת הרווארד, יש שם קווין ראד, שהיה ראש ממשלת אוסטרליה. ואיך זה מתחבר לביבי כל מה שאתה אומר, לא? רגע, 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 יש פה סיפור. ומה שהם אומרים, וגם ג'פרי אפשטיין, כי לפי המסמכים של ה-IPI, טריה לארסן אומר להם, תעבירו כסף לג'פרי אפשטיין. אבל למה זה נורא נורא מעניין אותנו? כי אתה יודע, אתה יודע מי עוד מייעץ שם בקבוצת היועצים הזאת לממשלת מונגוליה? חברה שנקראת Operation LTD. ומי שעומדת בראש החברה, היא נילי ברק. ומי שהקים את החברה, אהוד ברק. עכשיו, אני לא חלילה אומר שהם עשו משהו לא בסדר. גם בתגובתם הם אומרים, אנחנו עבדנו. אבל מסתבר שבאותה שנה יש כמה מומחים שמייעצים לראש ממשלת מונגוליה. ביניהם ראש ממשלת אוסטרליה לשעבר, ראש ממשלת ישראל לשעבר, ראש ממשלת נורווגיה לשעבר, ואחד ג'פרי אפשטיין, שמנסים להעביר לו כספים. עכשיו, גברת נילי ברק השיבה לעיתון הנורווגי, שמר ברק הוא איש עסקים פרטי מעורך, כל הפעילויות העסקיות והקשרים שלו נעשות בהתאם לחוק ולכל כללים מחייבים אחרים. למר ברק אין אינטרס או כוונה לשתף מידע נוסף ביחס לפעולותו העסקית. אבל אנחנו גם ביקשנו את תגובת ברק, והנה תגובת ברק, שים לב מה הוא אומר, כי אנחנו מדברים על הלבנה. ניסיון פתטי להגן על הנאשם נתניהו, אתם מלקטים קטעי סיפורים שאין בהם דבר, פעילותו העסקית של ברק כאדם פרטי מתנהלת על פי כל דין ומדווחת לרשויות, זאת בניגוד לנתניהו כראש ממשלה, בפרשיות מיליקובסקי, ג'יימס פאקר וארנו מימרן, הגיע הזמן שתתחילו לעסוק בעבריינים. אני אגיד לך מר ברק משהו, אני אגיד לך מר ברק. אני, ולא אתה ולא נתניה, לא חברים של ג'פרי אפשטיין, לא עשינו את העסקים, הוא לא השקיע בחברות שאנחנו הקמנו, אנחנו לא ישבנו איתו בצוותים, ככה לפחות לפי ה-IPI, בצוותים שמייעצים לממשלות אחרות. אחרי שהוא היה מורשע. אנחנו לא נתנו לו הלבנה, אנחנו לא קיבסנו את פשעיו, אתה כן, הוא אחד האנשים הנהלכים ביותר בהיסטוריה של ארצות הברית. זהו, זה מה שיש לי להגיד. והנה זה סיפור קטן, אבל מלמד הרבה. ומשפט אחד רק שאני ככה, באיזה טיזר קטן.
ענייני ברק עולים מדי פעם, גם בתקשורת בארצות הברית, בעניינו של אפשטיין, ורבים מצפים ומחכים לראות מה יהיה עוד התפתח שם. לא אמרנו שהוא מעורב, אני לא אמרתי כלום, כל הדברים נעשו כחוק, רק אני אומר, עם מי אתה עושה עסקים, מלמד על האדם. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה אחריה, יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, יהיה כאן מעניין, סופר מעניין, מיד. ערב טוב ליושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? מצוין, אני מבין שברגעים אלו ממש מתנהלת הפגנה מול הבית שלך בקריית גת. כן, ארגון הקריים מיניסטרים, אני קורא להם, הם החליטו להתקהל ליד ביתי, מקווה שהם שומרים על ההנחיות, ולא חלילה פוגעים בציבור שם, משום שמה לעשות, אסור להתכנס בשטח פתוח יותר מ-20 איש. אני מקווה שהם יעשו את כל שיש ביכולתם לפחות, לשמור על ההנחיות. בינתיים הם צועקים שם קריאות גנאי לראש... אתה חושש שאתה מגיע הביתה? לא, אני לא אחד שחושש. גם אחד שיודע להילחם ולהגן על עצמי, אז אני לא מוטרד. מי שכן חושש זה יותר הבן הקטן שלי, הוא בן 6. זה מאוד מטריד אותו, הוצאנו אותו מהבית, שלחנו אותו לחברים. הוצאתם אותו מהבית בגלל ההפגנות? כן. הוא לא יודע לקבל את זה שמקללים את אבא שלו, או מקללים את המשפחה שלו. חבל שהוא לא התמנה ליועץ המשפטי לממשלה, יכול להשתתף. הוא מקבל הגנה, כן. אז הוא כרגע לא בבית, הוא הלך לחברים כדי שהוא לא יצטרך לחוות את הטראומה הזו שהיא בעינינו, בעיני ובעיני רעייתי, מיותרת בשבילו בגיל כל כך צעיר. ואנחנו ממשיכים עם החיים שלנו כמו שצריך. מיקי, עבר עליך משהו, שבוע שעבר הנאום, היית מאוד לפניו, היית מאוד לוחמני וכולי, מה קרה? מה, גערות, הערות, או שזה משהו שגילית בעצמך? תראה, זה מצחיק, אומרים שכאילו נתניהו אמר לי לשנות גישה. אני חושב שבינתיים מי שהולך אחרי הגישה שלי זה דווקא חבריי לסיעה, ואני גם שמח שנתניהו מאמץ את הגישה הזו, כי זו גישה נכונה, אני אגיד לכם למה. משום שאני הגעתי למסקנה שהם משתמשים בגישה הלוחמנית שלנו כדי לקעקע את הטענות שלנו. כי הטענות שלנו יכולים להישמע גם בדרך ממלכתית, גם בדרך עניינית. אפשר לתקוף כל סוגיה מבלי להתלהם, בלי להיות לוחמנים מדי, כפי שלפעמים אנחנו הופכים להיות. זה קודם כל סיבה מרכזית שאני חושב שכדאי שנעשה את השינוי, אבל מעבר לזה, הציבור בבית רוצה שנלחם בנגיף הקורונה, לא אחד בשני. יש פה נגיף שהוא באמת נגיף מסוכן, הוא עושה כאוס גדול בעולם כולו ובמדינת ישראל בפרט, והציבור מצפה מאיתנו ללחם בנגיף, במקום ללחם בינינו בתוך עצמנו זה בטוח, וגם בינינו לבין האופוזיציה. אפשר להיאבק על עמדות, אפשר להילחם על האמת שלנו, ואני גם ממשיך להילחם עליה. אבל יש דרך. ואני חושב שאחרי הרבה מאוד שנים שבחרתי דווקא בצד היותר מיליטנטי, עם הרבה מאוד מאבקים, אנשים שלא מכירים אותי באופן אישי, חושבים שאני איזה אדם שקם בבוקר כל היום רק כדי ללחם ולהיאבק. אבל היה חפלטות משל עצמך, בלי שום קשר עם הכוח, זה, משתמשים בזה כל הזמן בגדך. היית, אתה יודע, יותר מזה, היית בעצם ישיר, ואמרת את האמת, בעצם זה חלק מהאמת, מהאמיתות שלכם, שלא, אתה לא היית אמור, אם היית אומר, אני פה רק בגלל אידיאולוגיה וכו'. לא מהקמפינות. למה נפלת לתוך הבור הזה? תראה, אני ידוע כפוליטיקאי, לא פוליטיקלי קורקט, מאוד מאוד ישיר, מאוד מאוד שקוף. אני גם, what you see is what you get. אני לא צבוע. פוליטית, יש הרבה מאוד אנשים שיודעים לייצר את הצביעות הפוליטית הזו. אני פחות כזה. שילמתי על זה מחירים. אבל אם אתה שואל אותי אם אני מתחרט על משהו בקריירה שלי, כמעט ולא. כי מה לעשות היום בבייס הליכודי הימני, אני נמצא בין המובילים, בין הבולטים. אנשים יודעים גם את היכולות שלי להיאבק בשביל הליכודניקים, כשהם רוצים שנאבק בשביל, הם יודעים שיש מישהו שיכול לעשות את זה. עכשיו הגיע הזמן שהציבור יכיר גם את המיקי האמיתי של החברים שלו שמכירים אותו, של הקולגות שלו, גם אפילו של הפוליטיקאים בבית שמכירים אותי ברמה היומיומית, אבל בכותרות משתדלים להבליט דווקא דברים אחרים שלי. אתה מגיע עכשיו מההצבעה בכנסת, אתה יושב שם עם החברים, איך אתה מרגיש בתוך ממשלה כזאת בכלל? שמה? אתה הרי מצייץ מדי פעם בחירות, בחירות, זה ברור שאנחנו הולכים לבחירות, כולם מבינים שהולכים לבחירות, ואמירות שלך, אמירות שלך בסופו של דבר זה אמירות של ראש הממשלה, כי ראש הממשלה הרי לא ידבר. אני שומע ביקורת לפעמים על עבודתי כיור קואליציה. ואני באמת שואל את אותם מבקרים, איך אתם מצפים ממני לנהל קואליציה שהיא לא באמת קואליציה? אין הגמוניה, אין שום שיח אפילו בינינו לבין כחול לבן. יש ניתוק מאוד מאוד גדול בינינו, וגם ריחוק גדול מאוד בדעות. אין שותפות אמיתית, קשה מאוד לנהל קואליציה כזו. כי את הקואליציה הזאת הקמנו בשביל למנוע בחירות ערב משבר הקורונה. זו הסיבה שקמה הקואליציה הזאת. היא לא קמה
על בסיס אידיאולוגי רחב, על עקרונות שאנחנו מאמינים בהם. אגב, מדהים לראות שזו כנסת שגם הקואליציה לא הומוגנית בתוכה, וגם האופוזיציה לא הומוגנית בתוכה. בסדר, כי השארתם את בנט ואת שקד בחוץ. נכון, נכון. הייתה טעות? אולי עדיף שהם יהיו בתוך האוהל. זה היה משנה משהו, נשאל ככה, זה היה משנה את הממשלה הזאת? הלכה למעשה, תראו, תלוי איך מסתכלים על זה, הלכה למעשה ראינו את הנסיקה של נפתלי בנט במנדטים, ואני אגיד לך למה... הוא הרוויח מזה, אבל השאלה אם אתם לא מפסידים. אנחנו מן הסתם הפסדנו מנדטים מזה, אנחנו רואים את זה בתוצאות. היה לנו 41 מנדטים בשלב מסוים, היום אנחנו עם 28. מה קרה לנפתלי בנט? מה שנקרא בפוליטיקה, שיחק לו קלף. בגל הראשון הוא היה חלק מהממשלה, וראש הממשלה הוביל בצורה מדהימה את התהליך של הגל הראשון. הוא היה חלק מאלה שלקחו את הקרדיט על הגב של ראש הממשלה שעשה עבודה פנטסטית. בגל השני הוא כבר לא היה משום שלא הסכמנו פוליטית, והוא עכשיו יכול לבוא ולומר, חבר'ה, בגל הראשון, תראו, אני הייתי, הכל היה טוב, עכשיו כשאני בחוץ, הכל רע, ואז חבר'ה, תצביעו בשבילי, אני אפתור לכם את המשבר. חבר'ה, אתה פוליטיקאי מיומן, ואתה פוליטיקאי מתוחכם, ואתה יודע טוב מאוד. בסוף בסוף, המצב הזה נכפה עליו, הוציא אותו בחוץ, הוא עושה את מה שהוא עושה, אני טועה. למה נכפה עליו? לקבל שני תיקי שר, לקבל ועדות בכנסת, עם חמישה או מנדטים שהיו להם או שישה. אבל הוא רצה את הבריאות, הוא הבין את המינוף של בריאות. אי אפשר לדרוש, אי אפשר לדרוש עם מספר מנדטים מועט, כל כך הרבה תפקידים. זה חלב שנשפך, אבל אני... כחלק מגוש אולי אפשר, זה אחרת. אני טועה לגבי, אתה יודע, לגבי העתיד, לגבי מה יהיה. איך אנחנו רואים? האם הם עדיין חלק מגוש הימין? אני אומר לך בכלל לא. האם אתה רואה את... לדעתי כבר לא. כבר לא? אני שומע את השיח. אני שומע את האמירות של נפתלי בנט ושל שותפיו. ולהערכתי, אני אומר את זה בצורה הכי אובייקטיבית, אם יהיה לו יותר מדי מנדטים, לא תהיה פה ממשלת ימין בראשות נתניהו, וכנראה לא תקום פה ממשלת ימין יחד עם המפלגות החרדיות. עכשיו, אני הייתי רוצה שתקום פה ממשלת ימין, כי ממשלת ימין בסוף שומרת על הדברים שכולנו פה... אתה אומר פה דברים, אתה אומר שאם יהיה בחירות, ובנט יביא מספיק... הוא הולך עם לפיד והשמאל. הוא יעדיף ללכת עם לפיד והשמאל? חד משמעית, כן. כי אני אגיד לך משהו, אני חושב שגם הוא החליט לשים לעצמו למטרה, לנטרל את נתניהו מהנהגת הימין. והוא כנראה חושב שהוא יכול להיות זה שירש אותו, וכדי לעשות פעולה כזאת, אני לא אתפלא אם הוא ישלם מחיר אפילו וילך עם מפלגות שמאל להקמת קואליציה, גם אם המדינה שלנו לא לשלם על כך מחיר. עכשיו תראו, אני למדתי שבפוליטיקה יש מקרים שאנשים נוטים לוותר על האידיאולוגיה שלהם. ואני מאוד חושש שאם יהיו יותר מדי מנדטים לבנט, הלכה למעשה, תקום פה קואליציה בלי מפלגות הימין. לפי המתווה שיש לכם, יש לכם הסכם קואליציוני, לפי המתווה, בנובמבר, בני גנץ ראש ממשלה, אנחנו בכלל לא אמורים לדבר על בחירות, נכון? כרגע זה לא נראה שאנחנו הולכים למצב של הסכמות איתם, כי הם לא מוכנים להעביר איתנו תקציב חד-שנתי, הם מתעקשים על תקציב דו-שנתי, ואנחנו מתעקשים על תקציב חד-שנתי, וזה לא נראה שזה הולך לקראת הסכמות, ולכן ב-23 לדצמבר אף אחד פה לא יתפלא אם אנחנו נמצא את עצמנו במערכת בחירות לקראת 23 למרץ, ושם מן הסתם הציבור יצטרך שום להכריע. אתה רואה סיכוי מסוים שגנץ יהיה ראש ממשלה? תראה, אני אגיד לך משהו. אם יהיה כאן כיבוד הסכם מצד כחול לבן, כי אנחנו עושים הכל כדי לקבל את ההסכם, למרות שזה נורא קשה, כי אידיאולוגית אנחנו לא מסכימים איתם, ואנחנו רוצים לעשות שינויים במערכת המשפט, והם לא מאפשרים לנו, והם לא חצים אותנו בסוגיות האלו. אין הסכמות. אם יהיה בסוף הסכמות, ויהיה בסוף קואליציה שהיא באמת אותנטית, אז יכול להיות שכן. מה אתה? זה מחמוח. אני רוצה להבין. אתה שואל אותי מה? אנחנו הולכים לבחירות, אנחנו רגע להערכתי כן. כלומר, מה אנחנו מחכים להחלטה, לראות מה... להערכתי כן. להערכתי, אם וכאשר כחול לבן לא יתפשרו, כן. ויחליטו להעביר תקציב חד שנתי 2020, אנחנו ממש... והמלחמה תהיה בתוך הימין, ראש בראש מול ימינה? זה מה שיהיה בין הליכוד? אני כבר לא רואה בזה מלחמה בתוך הימין. אנשים צריכים להבין שוב, שאם נפתלי בנט... הוא מרגיש שיבין, סמוטריץ' לא ימין? קודם כל בוא נראה איפה סמוטריץ' יהיה. אני שמעתי שכבר יש מהלכים לשחרר את סמוטריץ' מרשימת ימינה. הם כבר כנראה בונים איזושהי תשתית אולי שהוא ילך עם בן גביר ועם רפי פרץ. כנראה שזה יותר נוח לנפתלי בנט, כי אם הוא ירצה אחר כך להקים קואליציה שהיא לא קואליציית ימין, זה יהיה לו הרבה יותר קל אם סמוטריץ' לא תופס לו כמה מקומות בתוך הרשימה. אז לכן אני חושב שבעניין הזה, אני חושב שכל איש ימין צריך להיות מוטרד מהסיטואציה הפוליטית. גם אם אנשים מנסים לשדר שאנחנו אוטוטו 66 או 65 מנדטים בימין, אני לא הייתי קונה את זה. אני הייתי הולך על בטוח. זאת הפוקות. יושב-ראש הקואליציה. לבנט, תודה רבה. מיקי זוהר, תודה רבה. חושב שהולכים לבחירות, ובנט לא יהיה... הוא יושב-ראש הקואליציה. לא, אם הוא אומר, זה הולכים לבחירות. ככה זה נראה לצערי. תודה רבה. תודה רבה, אדוני.
ואיתנו טל איינריך מארצות הברית. אנחנו כמובן מלווים, אנחנו שבוע לבחירות, ותמונת מצב, סקרים וכולי, הבוקר הזה, בצהריים עכשיו. כן. השאלה אם אתם מאמינים לסקרים, כי התמונה שנשקפת ידי שונה, אם אנחנו מסתכלים על הסקרים המרכזיים, באמת לביידן יש יתרון משמעותי, גם ברמה הלאומית, גם במדינות המפתח, אבל יש שני סקרים שהם יותר בשוליים, והם יוצאי דופן, סקרים בעצם שנוטים לצד הרפובליקני, ומעניקים לנשיא טראמפ תמונה הרבה יותר חיובית, עם הובלות במדינות כמו מישיגן, כמו פלורידה, כמו אריזונה בין היתר, אבל כאמור, אלה לא הסקרים המרכזיים. הסקרים המרכזיים, התמונה יותר עגומה עבור קמפיין טראמפ, אבל כמובן שאי אפשר לדעת מה יהיה. מצב הקמפיינים גם בשטח הוא כל כך שונה. ממש שני יקומים מקבילים. הקמפיין של ביידן יותר מתקיים במובן הווירטואלי. אתמול הוא קיים איזשהו אירוע וירטואלי. השבוע הם צפויים לצאת בין היתר. קמלה האריס תשלח לטקסס, גם בג'ורג'יה הם יהיו. ג'ורג'יה, אגב, זו מדינה מעניינת שטראמפ ניצח בה ב5% ב-2016 את הילרי. מ-1992 הם לא הצביעו לנשיא דמוקרטי, אבל לפי הסקרים, לביידן יש סיכוי לא רע שם, ולכן הם משקיעים שם הדמוקרטים מאמצים. לעומת זאת, הקמפיין של טראמפ פשוט נמצא בשטח. הנשיא קורא את אמריקה, אם לומר את זה ככה. הוא מקפיד לקיים משהו כמו 2 או 3 הצהרות המניות ביום. כרגע, בעודנו מדברים, הוא נמצא בפנסילבניה. סגן הנשיא מייק פנס נשלח היום למיניסוטה, כלומר, אין את ההמוניות כן. הזו באירועים של הדמוקרטים, וזה הבדל באמת אדיר. ואם שנייה נעשה זום אאוט רגע מתקופת הבחירות, תחשבו על זה שמשנת 2016, זה משהו שאני חשבתי עליו היום, טראמפ לא יצא ממצב של קמפיין, כלומר, הנשיא המשיך לקיים קמפיין בחירות משהו כמו 4 שנים, את ההצהרות האלה של מגה, Make America Great Again. טל, את מדברת על סקרים, אנחנו לא אנשי סקרים, לפחות ראינו שגם בפעם הקודמת הסקרים לא היו עם טראמפ, ובכל זאת הוא לקח. השאלה מה אומר הרחוב, מה הריח ברחוב האמריקאי? קודם כל, הרחוב עומד בתורים. לפי מה שאני ראיתי כאן בסוף השבוע, בניו יורק כבר הצביעו מאות אלפי אנשים, אני לא טועה, בניו יורק עצמה 200,000 איש. אז מחכים בתורים, ואנחנו נמצאים 8 ימים לפני יום הבחירות עצמו, וכבר עכשיו הצביעו למעלה מ-60 מיליון איש ברחבי המדינה, שזה באמת משהו אדיר. יש מחוזות בטקסס שכבר עכשיו הם הגיעו ליותר מ-80 או כמעט 90% מכמות המצביעים שלהם ב-2016. השאלה לטובת מי זה פועל. הדמוקרטים כמובן מאמינים שזה אומר שקהלים שלא הצביעו ב-2016 להילרי עכשיו יוצאים ועומדים בתורים ומחכים לשלשל את קולם בקלפי. אבל רפובליקנים גם אומרים, יכול מאוד להיות שיש קהלים שלא הצביעו לטראמפ ב-2016 ועכשיו הם נמצאים. תראה, ברחוב שאני, לשאלתך בועז, לא משנה מי תדבר, כל צד פשוט משוכנע שהמועמד שלא מנצח. זה המצב כרגע, הכיתוב באמריקה כל כך אדיר, ובמידה רבה אנחנו רואים תופעה שאנחנו מכירים מאוד מהארץ, שזה הצבעת נגד, כלומר, לא הצבעה בעד מועמד שאני כל כך אוהב, אלא הצבעה בעיקר כנגד הצד השני. זה הצבעה על רוח, זה הצבעה על אידיאולוגיה. טל, אתמול היה אירוע יהודים למען טראמפ, הותקפו בניו יורק, זה עורר כותרות בארצות הברית? ועוד לא הספקנו בכלל, לא דיברנו על אנטר ביידן וסיפור ביידן, אבל בואו נגמור בזה. עורר הרבה מאוד כותרות. תראה, מה שקרה זה שארגון יהודים למען טראמפ ארגן עצרת הפגנת תמיכה בברוקלין לנשיא, ואת הדרך לאירוע הזה עשו בכל מיני שיירות של רכבים, מאות רכבים, בין היתר, לא רק יהודים היו שם, גם ראש העיר לשעבר של ניו יורק, רודי ג'וליאני היה שם, והשיירות האלה של הרכבים ממש הותקפו בכל מיני נקודות חיכוך על ידי מתנגדי טראמפ, בין היתר השליחו על עברם אבנים או ביצים, שהם עברו בשדרה החמישית, מפגינה רסיסה ספרי פלפל לתוך רכב שאגב היו בו ילדים. בבדיקה האחרונה שאני עשיתי, אני ראיתי שמשהו כמו 11 אנשים, גברים ונשים, נעצרו על ידי משטרת ניו יורק, ובטיים סקוור בעצם, שם הייתה נקודת החיכוך המרכזית, שראינו ממש קטטות בין תומכי טראמפ למתנגדי טראמפ, שהגיעו לשם עם שלטים של גזענים כנגד תומכי טראמפ. טל איינריך, ניו יורק, תודה רבה לך. תודה, תודה. תודה. טוב, אנחנו רוצים לשמוע סיפור מעניין, שמצטרף לעוד סיפורים. רגע, לפני שאנחנו עוברים לתל אביב, רק נזכיר, בהמשך, נשמע פה מה אומרים ברשויות המקומיות על אסתר חיות, על העבודות שהיא עשתה בבית, לא טיפלו מהכיסא או כן טיפלו, מעניין, עוד מעט תשמעו. אבל לפני כן, אנחנו פונים לתל אביב, שם אלי ציפורי נמצא שם, אלי אלן.
אהלן בועז והראל, ברכות לתוכנית החדשה. תודה, תודה אלי. תודה, תודה רבה, ונמצא איתך גם מישהו שסבל מהזרוע הארוכה של מנדלבליט, אפשר לומר את זה כך. בוא תספר לנו קודם כל במה מדובר. כן, לצידי נמצא ירון רז, שכנו של מנדלבליט, שעם עוד סיפור הזוי על איזשהו אמירה באמת אגבית ולא חשובה, אפילו לא כפי מנדלבליט, כפי מאבטחו של מנדלבליט לצידה של רעייתו רונית מנדלבליט, שיצאה לריצת בוקר בשבת, הוא אמר לה משהו כמו, למפתח, לא לה, הוא אמר לה משהו כמו, למפתח, תרוץ איתה, אולי היא תרגיש כמו אשתו של דונלד טראמפ, שוחרר על ידי קצין משטרה באותו אירוע, ובאישון לילה באותו יום, ביום שבת, נלקח לחקירה תחת הזרה, נפתח לו תיק פלילי, ועכשיו הוא מוחזק בגרונו, כמו שמנדלבליט אומר, כן, אז בוא נשמע. במשך חודשים ארוכים. אז בוא נשמע אותו באמת, בוא תספר לנו על החוויות שלך, כן, גם מהמעצר וכו'. כן, בוא נשמע את ירון. ירון. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, אז ככה... זה היה לפני 7 חודשים, פשוט כל העניין התעורר אצלי עכשיו, אחרי המקרה שהיה עם, עם אותה אישה, לפני כשבועיים. זה כאילו סוג של העתק הדבק על מה שקרה איתי. אני סך הכל הייתי למטה, וכשהיא יצאה לריצה, הייתה במרחק אולי 30 מטר ממני או משהו כזה, אז אמרתי למפתח, תרוץ איתה שהיא תחשוב שהיא אשתו של טראמפ. זה לא כל כך נורא להיות אשתו של טראמפ, אבל היא כנראה ראתה את זה בעין לא יפה. היא שלחה את המפתח אליי, הוא ביקש ממני להזדהות, אמרתי לו, אני לא מזדהה בפניך. אני מוכן להזדהות בפני שוטר. אז הוא אמר לי, אז אתה מעוקב. אמרתי לו, אתה גם לא יכול לעכב אותי, אבל תזמין משטרה. הוא הזמין משטרה, הגיעו 2 שוטרים, דיברו איתי על הנושא, החליטו שצריך לשחרר אותי, אבל צריך קצין. חיכינו עוד איזה 20 דקות, 25 דקות, הגיע קצין, הסביר לי שזו סיטואציה פה רגישה, ולא צריך ולא זה. אמרתי לו, אתה צודק. ובאמת הוא שחרר אותי, והכל היה... לא, הייתי בטוח שלא יהיה לזה המשכיות. חשבת סתם, הם באו, העירו לך, זה גם לא בסדר, אבל בואו נתקדם. מה קורה באמצע הלילה? מה לא בסדר? מה אני אמרתי? אני לא אמרתי לא משהו פוליטי, ולא אמרתי משהו מעליב. באמת, לא אמרתי זה משהו, ככה אני רואה את זה בכל אופן. אולי היא לא ראתה את זה באותו עין כמוני. לא יודע, חופש הביטוי מתיר להגיד הרבה דברים, אלא אם כן אתה מסית לרצח או לגזענות, ומי שרוצה, אם קיללת, אפשר לתבוע אותך תביעת דיבה או לשון הרע, לא עוצרים אותך על ידי משטרה. אבל בוא נתקדם, מה קורה באמת, איך, לאן זה הולך, איך זה מסליל? בוא נתקדם, ב-11:30 בלילה דפיקות בדלת חזקות, כאילו מחפשים, אני יודע, דון קורליאונה, משהו בסגנון, אתה מועקב לחקירה, מה קרה, לא יכולתם לחכות לבוקר? לא, אתה בא איתנו. טוב. הגעתי לשם, הטקס לא נעים למי שלא מכיר, אני לא מכיר את זה, אני אזרח מן השורה, לא מכיר את כל הדברים האלה, זה תא כזה צדדי עם סורגים שאתה יושב בפנים, ואתה יודע, סוג של ייבוש כזה, כן, מה קורה שם? ומה קורה שם? שם חוקרת אותי, חוקרת מהתחנה, סיפרתי לה את הסיפור, כמו שאני מספר לכם, את אותו סיפור, היא אומרת לי, תשתדל לשמור אחרי זה 100 מטר, כמובן הטקס עם טביעות אצבעות וכל ההשפלה הזאת. כאילו, נפתח לך תיק, נפתח לי תיק, אתה יודע, תיקים יותר גרועים נסגרים מחוסר עניין לציבור. איזה עניין יש לציבור בזה שאמרתי את המשפט הזה? חבל שלא שיבשת המשפט עם הרמטכ"ל אולי, כאילו, במדינה זרה אחרת, לא קשורה אליהם. לא יאמן, זה לא יאמן. אז יכול להיות שבאמת אין עניין לציבור. נכון, אבל אתה יודע, אולי כשמדובר ביועץ המשפטי, אז החוקים שונים, אתה יודע, זה לא לכל, זה לא עוד אזרח, אולי כנראה יש פריבילגיה מיוחדת. אני סבלתי ממנה, האישה סבלה ממנה גם לפני שבועיים. גם אני מחזיק עדות של עוד אדם, אגב, אני מחזיק עוד עדות גם כן, ויש עוד סיפור, של אדם שגם הוא נעצר ונלקח ופשוט מפחד לדבר. אלי, בוא תסביר לנו מה קורה פה, כאילו כביכול, על איזה חוקים עוברים? תכף נראה את תגובת המשטרה, אבל מה, על בסיס מה הוא נעצר? תראו הראל ובועז, יש פה תופעה רחבה. הפרטים הקטנים, המקרה של ירון, המקרה של האישה שלא רוצה להיחשף, ועוד מקרים שאני מדבר עם אנשים שמפחדים להיחשף,
תופעה שבה היועץ הממשלתי לממשלה, זה שאמור לשאת את דגל חופש הביטוי, לא מסוגל להכיל את הביקורת נגדו, מהלך אימים שלא, אתה יודע, אני רואה את התגובה שלו, הוא לא מעורב, רוחו בהחלט מעורבת בעניין הזה, מהלך אימים על אזרחים מן השורה, על התבטאויות לגיטימיות, גם אם ביקורת לגיטימית, אני אתן לכם דוגמה היום, מתקשר אליי מישהו, אזרח מן השורה אומר, שלחתי הודעה בוואטסאפ למנדלבליט, אני רוצה כן. לעבוד במתפרה שלך. קיבל מיד טלפון, או שאתה מפסיק להטריד את היועץ המשפטי לממשלה, או שתבוא לחקירה. זה סוג הדוגמאות שיש פה דיקטטורה שיפוטית שלא מסוגלת להכיל שום ביקורת, בטח לא נגד מנדלבליט, או לא נגד רעייתו אפילו, אפילו לא רעייתו. אוקיי, אלי, אתה רוצה לראות מה תגובת המשטרה והפרקליטות? בוא נקרא, אנחנו שלחנו להם שאילתה היום לגבי הדבר הזה, אם יש איזו הוראה, אם יש איזה צו וכולי, כשאנחנו שאילתה מפורטת גם למשטרה וגם לפרקליטות, הנה נריץ את זה במהלך החקירה, אמרתי שלא ידעתי שיש חוק, שסור לדבר אנשים ברחוב, תתקדמו עם הזה, נוכח האמור, האם אכן ישנה תקנה או הנחיה משטרתית, העתק התקנה או הנחיה. כן, פה לתגובה. זה התגרם, בכל מקרה, ביקשנו באמת כאילו להבין מה קורה פה, מה תשובת המשטרה, לקבלת מענה לפנייתך, יש לשטוח מספר תעודת זהות של החשוד או מספר תיק. וגם הפרקליטות הפנתה אותנו למשטרה, ואתה שואל את עצמך, רגע, מה קורה פה? זה כמו ליד בנארי, תפנה משרד המשפטים. אתם שמדברים על חופש המחאה. בזמן מגפה, מנדלבליט, בזמן מגפה, חופש המחאה להתכנס עשרות אלפי אנשים. מה לגבי מחאה של בן אדם שאומר אמירה? פה אין חופש הביטוי, ואין תקנה ואין כלום, ואתם עונים לנו ככה? בושה. בושה, בושה. אלי ציפורי, תודה רבה. תודה רבה לכם שם. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. ואחרי ההפסקה, כאן עם פרסום ראשון על המשך. כמה הקלטות? התפתחויות, גם בפרשה של ניסן קורן. מדה, יש פה התפתחויות. שר המשפטים, כן. מיד מיד. סיפור המרכזי, חזרנו. אתה זוכר את הסיפור של ניסן? אתה זוכר, אתה... אני פרסמתי ביום שישי שסגרו את התיק רק כשהוא מונה לשר משפטים, אז התיק נשאר פתוח משום מה. כן, ואז אני בעצם פרסמתי שיש עוד תלונה במשטרה. יפה, כי אמרו מה אתה עוד זה, ואז אתה אומר יש עוד תלונה מ-2018, מאי 18, תלונה שעומדת שהיא מרכזה הסיפור של מד"א וההסתדרות, הבחירות להסתדרות. התכתבויות, לא נביא עכשיו את כל ההתכתבויות, כולם מכירים, אבל הסיפור הזה שבעצם התלונה אומרת שבחירי מד"א בהוראה ובקשר עם ניסן קורן, בעצם באו וקיבלו את בקשת ניסן קורן להריץ אותו ולהצביע עבורו, ומי שלא יצביע לא יקבל דרגה, וכל הדברים האלה מסביב. זה היה הסיפור, אנחנו רואים גם את התלונה שחשפתי אז על המסך. ומה שקרה אחר כך, אם אתה זוכר גם כמה ימים אחרי זה, סיפרנו שפתאום לפתע התיק הזה שלא נגעו בו שנתיים, עד לפרסום, פתאום התיק הזה עובר מתל אביב ליחה חיפה. מה שמתברר אתמול, מקבלים טלפונים, גם המתלוננים בתיק להשלים עדות, וגם אנשים שנקראים לתת עדות מוזמנים לבוא לתיק הזה ליחה חיפה. מעניין האם מנזרזים את זה כדי לסגור, או האם באמת הולכים לטפל בזה, אבל התיק הזה... בכל מקרה, התיק הזה חי. זה מה שאנחנו פרסים כאן לראשונה, התיק חי וקיים, ששמו של ניסן קורן גם בתוכו, שר המשפטים בישראל. אבל אתה מחזיק אותי כבר על קוצים, רוצה לדעת מה מתקדם עם סיפור... אוי, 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 כן, סיפור חיות. סיפור אסתר חיות שחשפת אותה אתמול. נשיאת בית המשפט העליון, וככה גברת חיות. כן, שיש כאלה שמעדיפים להשתיק, לא קרה כלום, אתה יודע, זה, אבל זה פחות מעניין אותנו. בוא נעשה קצת סדר, אראל. הראינו אתמול המון תמונות. בוא נראה איזה תקציב. אז בוא נראה באמת איזה קטע קטן משם. כן, קדימה. לנו שבבקשת היתר לעיריית תל אביב שהתקבלה ב-2019, בני הזוג חיות הציגו תרשים של הבית מאחר השיפוצים שבוצעו ללא אישור בשנת 2018. לכאורה, מבחינתם, זה המצב שהיה קיים מאז ומתמיד. אין זכר להעמקת הרצפה ולהסרת קורות תמך. וכאן, הנסיעה ובן זוגה איתו לכאורה את העירייה ולא סיפרו על עבודות שכבר ביצעו שנה קודם לכן, עבודות שחייבו את הרבנייה. טוב, בוא נעשה סדר. אין לנו טענות על... כל אחד יכול לעשות בבית שלו מה שהוא רוצה, כל עוד מותר, שיפוצים, הריסות, הכל אפשר. אבל יש דברים על פי חוק שמחייבים יותר בנייה. אנחנו מכירים את זה. ראינו את התגובה של חיות, ראינו את התמונות שהיא לא ידעה שאנחנו מחזיקים הסרטוטים והחומרים, שהעבירו מעל כל ספק.
אין פה בכלל שאלה, בשום מקום, איפה שאנחנו לא פונים, איפה שאנחנו לא בודקים, לפני, אחרי וגם כעת, בכל מקום, שהעבודות הללו שקשורות לעמקת רצפה, להוצאת בטון, לקורות, קורות יסוד, ראינו אתמול את כל הדברים, אנחנו רואים את זה גם עכשיו על המסך. הריסה של קורות יסוד זה הסרטוט של המהנדס של האדם שפוצע. מחייבים היתר, אין בכלל שאלה. ואמרנו שאם הנשיאה הייתה רואה את זה, אגב, גם בתגובה של הנשיאה. התגובה של הנשיאה, היא אמרה בצורה מאוד מפורשת, שהיא לא נגעה בקורות יסוד. אין שם נגיעה בשלט ובקורות יסוד, ולכן, הפנייה שלנו יותר בנייה מיותרת. והתגובה שלה אתה למד, שהיא יודעת שצריך היתר. בפגיעה בקורות יסוד. ואתה אמרת, בוא נלך לפני משורת הדין. נלך כאילו אנחנו מטומטמים, שואלים את העירייה, בדיוק על הדברים האלה, עיריות שונות, כדי לראות אולי יש... כן. אולי ועוד לפני זה רק נזכיר, לא הלכנו על הקורות עכשיו, לא הלכנו על קורות יסוד, רק על העמקת בטון והעמקה של הרצפה. שימו לב מה אומרים ברחבי ישראל. אנחנו רוצים להעמיק את הרצפה ולהוציא את הביטון. זה אמור להגיע לקורות היסוד. רציתי לדעת אם אני צריך יותר בנייה בשביל דבר כזה. שנייה רגע, טוב רגע, שנייה. מני! הלו? כן. לפי דעתי כן צריך יותר בנייה, להיות שינויים קונסטרוקטיביים. הרצפה היא קונסטרוקטיבית, יש הרי עמודים גם שבבית ויש להם השפעה על הדברים האלה. כן. האומנם זה ילך בהליך מזורז יותר, כי אין שטחים. כך או כך תצטרך יותר. השאלה, האם שטחים או בלי שטחים? הליך מזורז, הליך רגיל. אני חושבת שכן. אני חושבת שאתה צריך, כן. מה המהנדס אמר לך? שהוא יכול לעשות את זה? הוא יכול בטח, הוא אמר לי, אבל נשאל קודם ב... אתה כמובן שאתה צריך לזה יותר, ברור שאתה צריך לזה יותר. אפילו שזה בתוך הבית? ברור. ברור. לא אנחנו אומרים. ברור. וזה רק על העמקה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, כי שמעתי כל מיני ביקורות, וכל מיני צייצנים וכו'. כן, זה עבירות בנייה, ואתה יודע מה? זה גם עבירות מטומטמות, ויכול להיות שבמדינה או במקום נורמלי, כל האירוע הקפקאי הזה היה צריך, במקום, במובן הזה, יכול להיות שצריך לכלל לבטל את כל החוק הזה ואת כל הדברים. אבל כל עוד זה חוק, זה חוק. וכל עוד מדובר בעבירה, זה עבירה, לכאורה. כל עוד מדובר בנסיעה בכלל. ובוודאי שמדובר בנסיעת בית המשפט העליון, ראש הסטנציה המשפטית של מדינת ישראל. עכשיו, יותר מזה, בוא תראה מה אומרת דמות בחירה בעולם המשפט על עבירות בנייה. בוא נסתכל, בוא נקרא ביחד. בבקשה, שימו לי את זה. כן? זה לא עולה על המסך. היינו אמורים עכשיו להקריא, הנה, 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 כן. כאשר עומדת לדיון בפני מוסד תכנון תכנית המבקשת להכשיר בדיעבד חירות בנייה, נדרש מוסד התכנון לשקול בין היתר גם שיקולים הנוגעים לשמירת שלטון החוק ושלילת עבריינות בנייה, שלמרבה הצער הידרדרה במקומותינו לכדי מכת מדינה. עברייני הבנייה עושים דין לעצמם ומעמידים הן את הציבור והן את גורמי הממסד הרלוונטיים בפני עובדה מוגמרת של מבנים החורגים מתוכניות הבנייה המאושרות. אז אולי זה לא נעים, ואולי זה קפקאי, ואולי זה מנג'ז, אבל גם הגברת ועורכת הדין, נשיאת בית המשפט העליון, אני חושב, אם היא לכן נעשה, כמו שאנחנו אומרים, הייתה צריכה לבקש יותר כאחד האדם. והעבודות האלה מתי נעשו? כשהיא אומרת את הדברים האלה. בתגובה הזאת, בזמן העבודות. יפה. בזמן העבודות. טוב, אנחנו רוצים לעבור לנושא אחר מאוד מעניין, על מה שקורה, אתה יודע, אנחנו תמיד מדברים על טרור האבנים, כאן בערוץ 20, חדשות 04-04, כל הזמן אנחנו עוסקים בנושא הזה. חבר הכנסת עוזי דיין התעסק גם בנושא הזה, רק לפני שבוע הגיש בקשה בנושא, ואנחנו מפרסמים כאן לראשונה היום דוח שאנחנו מצליחים להביא ממשטרת ישראל, שמראה כמה חקירות נפתחו בגין זריקות האבנים. אז קודם כל, נמצא איתנו חבר הכנסת דיין כבר? כן, הנה, כן. האלוף במילואים עוזי דיין, איתנו. ערב טוב. ערב טוב. אז קודם כל, רק ככה בריף על מה שהגשת, בוא תספר לנו איפה זה עומד. אנחנו קודם כל הכרזנו שיש בעיה חמורה, יותר מ-1,500 זריקות אבנים, זה לא אבנים, זה זריקות אבנים, יותר מ-400 בקטבים מתחילת השנה. זה דברים שהורגים, פוצעים, עושים נזק גדול, טרור. ואז לא רק הצפנו שיש בעיה, אלא אמרנו גם מה צריך לעשות. בואו רק נשמע את הנתונים של המשטרה, מעניין אותי, ואז אני אגיד מה אנחנו עושים זה. כן, נתוני משטרה, שימו לנו על המסך את זה. בואו תראו חברים את הנתונים המעניינים. אנחנו ביקשנו 2019-2020.
1,167 חקירות שמשטרת ישראל פתחה. בסך הכל זה על ידוי אבנים, חפץ לעבר רכב, זריקות חפץ בנתיב תחבורה, כל מה שאנחנו מכירים, כל הדברים מסביב, 705 עד עכשיו ב-2020, השנה הזאת עוד מעט נגמרת, טוב, זה גם ענייני קורונה, פחות זריקות השנה צריך לומר, אבל סך הכל, אתה יודע מה, בוא נתייחס אולי ל-2019. 1,167 זו בדיחה, ואם אני ככה אתן, בחודשים הקשים יש לפחות, נתונים שאני יודע משירת הסירנה של משטרת ישראל, לפחות 3,000 זריקות אבנים בחודש, רחבי יהודה שומרון וזה, ועוד דברים שאנחנו לא יודעים, כן. למה המשטרה, כאילו, מה עדיפה, אתה יודע, כאילו, להעביר את האירועים האלה של זריקת אבנים, כאילו זה, אתה יודע, כללות ליד אישי ציבור. למה לא עושים עם זה משהו? עוזי, שומע אותנו? עוזי? כן. ראשית כל, בסך הכל זה עלייה במספר החקירות. צריך לזכור שמה שקוראים זריקת אבנים, אז זה לא אבן אחת על מכונית אחת, זה לפעמים על 10 מכוניות, זה אירועים הרבה יותר גדולים. דבר שני, לא כל האנשים מתלוננים. למשל, הצתות, שריפות, גניבות חקלאיות, חלק מהדברים אנשים התייאשו במכוניות, אם לא נגרם נזק למכונית, הרבה פעמים האנשים לא מדווחים על זה. ולכן אנחנו הבאנו את פיקוד המרכז ואת כל מי שעוסק בדברים, ודבר ראשון, שמנו דגש על שינוי מדיניות. מה זה שינוי מדיניות? שני דברים. אחד, מתייחסים לכל אבן. כלומר, מעכשיו הורות לחיילים, הוא לא תלחץ גז ותלך משם או תוותר. אבן זה דבר שורג, ברבוק תבירה, זה דבר ששורף. לכן אתה צריך להגיב. גם אם אתה לבד, גם אם אתה בלילה וכולי. ודבר שני, זה להחריף את הוראות הפתיחה באש. מבחינתי בעיקר לגבי אזרחים, אם משפחה מתקיפים אותה במערב אבנים, ובמקרה, נגיד משפחת פרץ, האבא יוצא ויורה באוויר, אז לא עוצרים אותו לחקירה. זה זכותו להגן על עצמו ועל המשפחה שלו, ולכן מותר לפתוח באש, אחר כך אפשר לעשות ברורים. במקרה הזה הוא ירה באוויר, אני רוצה להגיד שאני במקרים מסוימים הייתי יורה לא תמיד רק באוויר. אחר כך צריך, כן. לא, לא, אני רואה את זה כדברי סיכום שלך. מה שאתה אומר זה שאנחנו משנים את ההגדרות, אבל כמובן מה שאתה מדבר בו זה שאנחנו מצפים ממשטרת ישראל גם לעשות את עבודתה, ובזריקת אבנים לא להתייחד לזה כאל אירוע טבע, אירוע ניסי, אלא אירוע... לפחות כמו שמתייחסים לקשקוש באיזה כפר. לחלוטין. זה נכון. חבר הכנסת... זה נכון, אבל עכשיו צריך להחריף גם... תראו, צריך גם להחריף כחקיקה את העונשים בכלל לגבי טרור, ולגבי טרור אבנים, שכפי שראינו, הן גם אורגות. וזה לא צריך להסתפק בהריסת בתים, אנחנו עושים עכשיו חקיקה שאפשר לגרש משפחות, גם אם זה בתוך השטח, למשל מכפר יאבד לחברון. ולהגביר במקרה של אבנים גם את הכנסות, גם להטיל את הכנסות על ההורים, של זורקי אבנים, אם הם מאוד צעירים, לעשות עונשי מינימום. בקיצור, להחמיר ביותר את החקיקה. להפוך את הפרדיגמה שרואה בזריקת אבנים כמשהו קל ערך, ולהבין שמדובר באירוע מסכן חיים. חבר הכנסת, האלוף במילואים, עוזי דיין, אנחנו מאוד מודים לך, אנחנו כמובן נשוחח איתך גם בעתיד. תודה רבה שפינית בזמנך לדבר איתם. תודה רבה. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה, ואיתנו מפנה את זמנו גם כן, כדי להיכנס, להגיד לנו כמה מילים. האלוף במילואים. ערב טוב! ערב טוב! איך שאני יושב פה באולפן, כותב לי, מצייץ לי רותם מישהו, אפשר לפרגן דרכך לבועז ולאריה, אז הנה, אני מפרגן לכם. אבל אני מפרגן לך, מה העניינים, אחי? מה קורה? מה, חיכיתם לי? כן, למה אנחנו לא באבו דאבי? ראית מה זה? למה אי אפשר לעשות שידור? ראית כמה נושאים אישר? שידור ערוץ 20 מאבו דאבי. מה יותר יפה לשלום שערוץ 20 שדה? אתה שואל אותי, אנחנו צריכים אולפן ערוץ 20 באבו דאבי. אני מוכן להיות שליח ערוץ 20 באבו דאבי. הלו, הלו, יש טוב. יש טוב. אני מאוד אוהב. אתה בעבודה ואני בדובאי. לא מעניין אתכם מה קורה הערב בפטריוטי? מה קורה הערב בפטריוטי? טוב, קודם כל אנחנו נדבר על התופעה הזאת שכל מי שאומר, זורק איזה מילה למנדלבליט או אשתו נעצר. כן.
כן? זה משטרת אוחנה, כן? תיזהר שאתה מציג את זה, שלא יעצור אותך בלילה. הוא בא ב-11:30 בעיקר. נדבר על הבדיחה של בוקינאי על המרוקאים, כאילו שהוא אמר שמחזירים את הסודנים, אז הוא רוצה הסכם שלום עם האירו. אז הוא אמר, אני מרוקאי בעצמי. לא, ואז התנפלו עליו וכל זה, דינה דיין עצבנית וזה, ואל תשאל וכאלה. אני חושב שיאללה, בוא, בדיחות אני אוהב, כאילו. בואו, אנחנו לא בתקופה של אבנר דן. אנחנו לא בתקופה של אבנר דן, אבל כאילו אפשר עדיין לספר בדיחות במדינה, לא? זהו, על טראמפ וסליפי ג'ו. סליפי ג'ו, הוא התבלבל בינו לבין זה, בוש. כן. לא ממש. סליפי ג'ו זה גאוני. כן. גאוני. גם הסקרים שם קצת מתחילים לצמצם. תקשיבו, היום דינה, אגב, אם אני מזכיר את דינה פעמיים, זה יפה מאוד, היא צייצה שהמשפחה שלה בפלורידה עובדים על הסוקרים, שהם מצביעים לבית. זה כמו ליכודניקים, הרפובליקנים זה כמו זה. בגלל זה אני אומר לכם, הוא ינצח. המלך טראמפ ינצח. אמן, אמן. לא יעזור לאף אחד. איך, איך, קורח. השם איתו. מי שעוזר ליהודים ועוזר לירושלים. בוא נעשו נכדים אורתודוקסים. אני לא רואה מצב שהקדוש ברוך הוא יעשה כזה דבר. אל תגיד, אבל אני אתן לי, אתם תגיד, היום לא תהיה. לא, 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 בואו נעד בזהירות. ראית את ביבי איתו, נתניהו, שהוא שואל אותו על זה, לא היה לו נעים, הוא לא יכול להגיד. קשה להביך את ביבי. קשה, והוא היה כזה קו, ואז סידר את זה. טוב, נראה לי אין לך את התוכנית. אני יוצא באוטו, אני שם לי את זה כאילו באוזניות, כדי לשמוע את התוכנית. יפה. יפה. טוב, תודה שהערכתם אותי, תודה. אני מודה לך, כל פעם שאתה בא לפה, תחושה באמת... אוהב דקל. זהו, לא? נגמר לנו התוכנית, בועז? כאילו, צריך ללכת הביתה קצת. אתה ב-11 משדר, לא? אני הולך למשרד. טוב, זהו, מסתיים. ככה זה. תודה רבה לכולם. דברים טובים, מסתיימים. אחרינו הפטריוטים. אחרינו הפטריוטים, עם ינון מגל. מה?